פרק ד' ושבתי אני ואראה את כל העשוקים אשר נעשים תחת השמש, והנה דמעת העשוקים ואין להם מנחם, ומיד עושקיהם כוח ואין להם מנחם. ושבח אני את המתים שכבר מתו מן החיים אשר המה חיים עדנה. וטוב משניהם את אשר עדן לא היה, אשר לא ראה את המעשה הרע אשר נעשה תחת השמש. וראיתי אני את כל עמל ואת כל כישרון המעשה, כי היא קנאת איש מרעהו, גם זה הבל ורעות רוח. הכסיל חובק את ידיו ואוכל את בשרו, טוב מלוא חף נחת ממלוא חופניים עמל ורעות רוח. ושבתי אני ואראה הבל תחת השמש, יש אחד ואין שני, גם בן ואח אין לו, ואין קץ לכל עמלו, גם עינו לא תשבע עושר. ולמי אני עמל ומחסר את נפשי מטובה? גם זה הבל ועניין רע הוא. טובים השיניים מן האחד, אשר יש להם שכר טוב בעמלם. כי אם ייפולו, האחד יקים את חברו. ואילו האחד שיפול, ואין שני להקימו. גם אם ישכבו שיניים וחם להם, ולאחד איך יחם? ואם יתקפו האחד, השיניים יעמדו נגדו, והחוט המשולש לא במהרה ינתק. טוב ילד מסכן וחכם ממלך זקן וכסיל, אשר לא ידע להיזהר עוד, כי מבית הסורים יצא למלוך, כי גם במלכותו נולד רש. ראיתי את כל החיים המהלכים תחת השמש עם הילד השני אשר יעמוד תחתיו. אין קץ לכל העם, לכל אשר היה לפניהם. גם האחרונים לא ישמחו בו, כי גם זה הבל ורעיון רוח. שמור רגלך כאשר תלך אל בית האלוהים, וקרוב לשמוע מתת הכסילים זבח, כי אינם יודעים לעשות רע.